הפעם בפינת המעשים הטובים הקבועה שלנו, משהו טוב שאנחנו יכולים לעשות למען בעלי חיים. הנה אורי שביט, בעלת הבלוג טבעוניות נהנות יותר, שזה שם מבריק. כן, תודה רבה. לולא הייתה זו שעה כה מוקדמת בבוקר, היינו מנהלים שיחה על מהות השם כן, מה פתאום. היום ב-12 יש אירוע בכיכר רבין. נפתח את השיחה הזאת בסרטון. כן. נו. אנחנו גם רוצים לדבר אבל עם אורי. כן, כן, הנה סרטון שקשור. תראו. זה חזיר מתאבד? זה חזיר שיודע לאן לוקחים אותו, הוא לא רוצה ללכת לשם. וואי, וואי, וואי. רוץ, פיגי! רוץ! אני לא יודע אם הוא יכול לרוץ בגלל המשקל המופרז שלו, בגלל הרגליים הקצרות מדי שלו, ובגלל שהחבר'ה עצרו והלכו לרדוף אחריו. כן, אז מה יש היום? כן, היום מתקיים יום ההזדהות הבינלאומי עם בעלי החיים במשקים, שהחיה החביבה הזאת הייתה אחת מהן. היום הזה הוא יום בינלאומי, כאמור הוא מתקיים כל שנה ב2 באוקטובר, אצלנו נדחה מעט בגלל החגים, ובישראל יציינו אותו היום בשעה 12 בכיכר רבין. צפוי להיות האירוע הגדול ביותר שנערך עד היום בישראל למען בעלי החיים. 30 איש אני מניח, לא? אני מקווה שקצת יותר. אוקיי. יהיו שם כרגיל נאומים ודוכני הסברה, יהיה גם דוכן הסברה קולינרי נחמד שנקרא Meet Out, שזה... דברי במספרים, לפי דעתי זה יביא עוד איזה 3 אנשים. מה את... כמות חיות המשק, כמות המשאבים שזה צורך. כמות חיות המשק, בכלל, כמות בעלי החיים שהאנושות ממיתה, שוחטת מדי שנה, שימו לב למספר, 150 מיליארד יצורים חיים בכל שנה, בשנה אחת בלבד. זה כולל אבל דגים, חיים וחיות קטנות. כולל 60 מיליארד בעלי חיים יבשתיים, מה שנקרא, ועוד 90 מיליארד בעלי חיים ימיים. אלה מספרים בלתי נתפסים, באמת מדובר פשוט בהשמדה המונית. אם יש נגיד כמה היום אוכלוסיית העולם, 7 מיליארד, וממיתים 60 מיליארד, זאת אומרת, כל אדם אחראי למותם של בממוצע 10 בעלי חיים בשנה? אני לא יודעת את החשבון המדויק, אני יודעת שלגבי ישראלים, המספר הממוצע הוא שכל אדם בחייו אחראי למותם באופן ישיר או עקיף של לפחות 4,000 בעלי חיים, אדם אחד. זה מצמרר בגלל שאנחנו שוכחים, אנחנו כל כך מנותקים, זה משהו שקצת קשה לתפוס אותו, שאנחנו שוכחים מה עומד מאחורי המספרים האלה. מאחורי המספרים האלה עומדים יצורים חיים ותבוניים, וכמו שראינו קודם על הגורילה החביבה והכלב הקפצן, אז ככה יש גם סרטונים על פרה שמשחקת בכדור שאפשר לראות ביוטיוב, ועל גדיים קטנים שקופצים בבית, ואותם גדיים או תלאים, הצלעות שלהן, אחר כך מככבות אצלנו על הצלחת, ואנחנו קצת שוכחים לעשות את החיבור הזה. אני באופן אישי החלטתי להזכיר לעצמי, השנה, בראש השנה, הלכתי לביקור ברפתות, במושב במרכז הארץ, ורציתי להסתכל על היצורים האלה בעיניים החדשות שלי, כי לפני הטבעונות הייתי הרבה פעמים, הייתי הרבה פעמים מבקרת במחלבות או רפתות, ואנחנו לא מסתכלים בכלל על בעל החיים, אנחנו לא חושבים על מה הוא חש, או האם הוא חש איזשהו כאב או רגש. אז היום זה יום ההזדהות עם חיות המשק, בשעה 12 בכיכר רבין בתל אביב. נכון, מארגנת את זה עמותת שבי, עמותת שחרור בעלי חיים בישראל, ואירוע חשוב. אורי שביט, תודה רבה רבה. תודה לכם בעלי החיים. אני לא אוכל אותם פשוט. זה לא הזדהות. זה, כן. בדרך כלל כשאני מזדהה עם מישהו, אני קודם כל לא אוכל אותו. נשמע כמו רעיון. היום בתוכנית יאיר לפיד יגיע עוד מעט לאולפן ויגיב לסקרים הראשונים שמתפרסמים היום, וגם נדבר איתו על עניינים אחרים, ננסה טיפה להרחיב את היריעה, וגם... כן, נדבר גם על סיומה של פרשת מג'די חלבי, חבר הכנסת אמיר פרץ, שליווה את המשפחה לאורך השנים, יהיה כאן. ולמרות שהוא מאוכזבים ומתאכזבים בכל פעם מחדש, צ'רלי ביטון טוען שהמזרחיים מהפריפריה ימשיכו לתמוך בליכוד. הוא יגיע להסביר למה. עד כמה מסוכנים זני השפעת החדשים? מנכ"ל משרד הבריאות רוני גמזו יהיה כאן בהמשך על הנושא הזה ועל נושאים נוספים, וגם יהיה כאן חיסון המוני של חברי המערכת. נכון, כי אנחנו בעד חיסונים של מקומות עבודה שלמים. וגם סוגרים את הבסטה, הדוכנים בטיילת באילת מפונים. אנחנו נדבר על זה, וגם... בשעה השנייה של התוכנית עינת נתן עם פינת ההורות, כיצד תוכלו לטייל בעולם כמעט בחינם, וירון ברובינסקי יספר על התוכנית החדשה דייט בחשיכה. אבל עכשיו, השעה 7, הנה, דור! רי.
תחכו ל9 עם העברה האחרונה, שיהיה לי למעט. נתחיל. יאללה.